I got Už tacos. Slova tečú ako preťatá tepná, za 15 sekúnd dám barov 15 a nevracam sa späť na level, keď som mal 15. Toto je streľba za strany Vietnam, pober si doklady, utekaj z mesta, reperi naličený ako gejša, verbálna facka pre vaše decka, tvoj rap mi smrdí, skazená treska, frekvencia, pišťalka pre psa si... אני צריך לברר מה קורה פה בסלובקיה. One more thing, you don't have to record just on the spots we visit during the jam. You just need to find 3 different spots, and on each of these spots you need to record one flow, one trick. One trick means maximum 2 moves. Round of backflip, that's it, that's 2 moves. You do side to side, 2 moves. Okay? So hopefully everybody understands, and today after this spot we will go for one more spot, and from there we will go to Parkour Škola together. Okay. Come in, woo! Yeah, boy. Fuck. The next morning. זה הגנג שלנו. Bagata gustosa. אין כמו להתראה במקום יפה כזה. כזה מקום יפה להתראה בו. אנחנו פה מתארגנים, ירשו אותנו מאולם פרקור. עכשיו שאנחנו יוצאים מכאן, אנחנו יוצאים לאן? ספוט של עד ה-UFO, אני לא יודע איפה זה, אבל זה שם. מושג בעצמי על מה הוא דיבר הרגע. סטורי של פסמן, הכל מעודכן. האירוע בעצם מאורגן בזה שיש קבוצת פרקור מסלובקיה, והם אלה שמארגנים את המפגש. במקביל למפגש הם גם מפרסמים כל הזמן בלייב איפה המפגש קורה, לאן הולכים, באיזה שעה מגיעים, מתי יוצאים מהאולם, מתי הולכים לישון. והיום זה יום ממש גדול, כי זה גם יום שבו אנחנו צריכים סוג של להתכונן לתחרות. אני לא, אבל החבר'ה האחרים כן, הם רוצים להשתתף. ובעצם היום כל אחד מתאמן בספוטים של המפגש, ואחרי הספוטים, בסופו של דבר יש מין תחרות של סרטונים. ואז מה שקורה זה שבערב כולם נפגשים באיזשהו מקום, עושים שם הקרנה של כל הסרטונים, ויש ממש באטלים. מתמודד מול מתמודד, לכל אחד יש 3 סרטונים של ליינים וטריקים, ואז כל אחד בוחר סרטון או תרגיל, הם יוצאים אחד נגד השני, והשופטים מצביעים, והקהל מצביעים, אז מי שיש את רוב הקולות הוא בעצם מנצח. אז בעצם היום זה יום גדול, כי הם צריכים לא רק להתאמן, מי שרוצה להשתתף הוא גם צריך לאסוף את הליינים שלו, כדי להתמודד בתחרות היום בערב. אז זה הולך להיות מיוחד. 20, 321, 322, 330. 44, 45. He won! טוב, אז יצירת סופר קטנה. לא, תודה אחי, מעריך את זה. מה עכשיו רוני? First spotted.
I'm a criminal, guys. I'm a criminal. One eternity later. ספוט ראשון ליום השני, והגיעו הרבה יותר חבר'ה ממה שהיה ביום הראשון. הרבה פרצופים שגם לא ראיתי, אז הולך להיות חריף ביותר. המשחק המקומי בכל ג'ם, באירופה בערך. יש להם כדור כזה שהם פשוט מקפיצים אותו, עושים הקפצות. סגי ממשיך ביוגה, עידו נתחיל לאכול, ספר לנו קצת על המעדן. אז קניתי קורסון פיסטוק וקניתי את האוכמניות האלה, אז אנחנו משלבים אותם יחד. יש לנו מעדן מטורף. וואו, זה נראה טעים. עם תפוזים סחוט, Go. שר מבילה. Sorry, that's not kosher. אתם עדיין כאן? אני אנצל את זה שאתם עדיין כאן, ואני אספר על היום הראשון שלי בספד פסט. היום הראשון, שזה היה אתמול, הגענו לספוט אחרי מסע מווינה של שעה וחצי באוטובוס. הגענו יחסית עייפים, אני לפחות, ואמרתי לאט לאט אני אזרום ונראה מה קורה. ובספוט הראשון כבר נדלקתי אחרי החימום, עשיתי מלא אתגרים יפים. כשהגעתי לאתגר של רייז טוויסט הייתי קורא לזה, באתגר הזה עשיתי כמה ניסיונות, הם לא היו כל כך טובים, גם הרגשתי תוך כדי התהליך שאני עושה את הרייז, אז הוא מרגיש לי מאוד לא נוח היציאה, והמשכתי לעשות אותו בכל זאת. כי ממש הרגשתי שאני יכול לנחות את התרגיל. אחת הנחיתות הייתה לא טובה. נחתתי ממש בזווית כזאת לברך, שהיא קצת נכנסה לבפנים. וזה היה קצת לא טוב, היה איזשהו קליק. אבל אני יחסית בסדר, אני הולך, אני הכל בסדר. יותר כאבים וכזה מרגיש תפוס. אז ביום הזה, ביום השני באירוע, אני פחות להתאמן. אני כנראה גם לא אתחרה בתחרות, למרות שממש רציתי להתחרות השנה. אבל כנראה זה לטובה. אני אהיה צלם באירוע. ואני אתעסק בעיקר בלשקם את הרגל, בלדאוג לה, כי זה באמת מה שיותר חשוב מכל אירוע, מכל תחרות, מכל וייבים כאלה אחרים שאתם רוצים להיות בהם. הכי חשוב זה כמובן לדאוג לעצמכם, לשמור על עצמכם. זה ככה מסר ממני אליכם. חבר'ה הישראלים הולכים להפציץ פה ליינים מטורפים לתחרות, ואתם תראו הכל בתחרות. ובעזרת השמש, בחור ישראלי ייקח פודיום השנה. וזהו, זהו עד כאן. יאללה ביי. Nice. Damn, what the fuck? Perdido entre peligros, solo es otro día. Le rezo a mi flaquita, ella me cuida de la envidia, me quita el enemigo si es necesario. Decía mi jefecita, siempre andate con cuidado, que no hay amigos. Con el tiempo te das cuenta que en verdad está contigo y he ganado y ha perdido. En la reja se siente el frío, extraño cuando estoy contigo por dentro. Oh, Borek, double Borek. Son está frío, no todo es para siempre, de eso ya me he dado cuenta. Caminando en la banqueta con un arma por un lado, con Dios tratado de hablar, pero él no me ha escuchado. El diablo quiere mi alma, pero no se la he entregado. Me fumo los problemas para el dolor olvidarlo. Mi mayor deseo es tener mis hijos a mi lado. Sé que no fui un santo, Tell us what sigo happened. rifando. No tiro la toalla que me vaya para abajo. Que me quieren dar pa' abajo, varias veces le he librado. You have a Cuando trophy te now. toca, te toca. The trophy La of the muerte spot. no perdona, la vida es Compré peligrosa, הכי no קשה פה. confío ni en mi sombra. Mi mente está dañada de consumir tanta droga. La זה האתגר muerte הכי no קשה שראיתי. perdona, la vida es peligrosa, no confío ni en mi sombra. Mi mente está dañada de consumir tanta droga. Mi mente está dañada de consumir tanta droga. De la iglesia suena la campana. Una madre de 16, su hijo fuma mucha marihuana. Con corta edad ya carga chavalas. Entre el peligro, otro morro que a la planta se hizo adicto. Se escuchan sirenas, es otra alma que la madre. Let's fucking go! Yes! Amazing! Woo! איפה זה בא בכלל? יבוא! יש כאן פוקימון אגדי. אוקיי, הוא לג'נדרי. One tree, one stick.
פרפקט. איזי. Because I decided this is the one. Actually, this is the one. Yes! עידו מצא סייד מישן, לנסות את הגאפ הזה בין שתי הגגות, זה אמור להיות יפת! נעשה כמה פרקים, בואו נראה. עידו מסתכל על הקפיצה, כמו שאתם רואים, אפשר לראות במצלמה עכשיו את המרחק די רחוק, יש פה איזה 10-11 פיט. צעדים רגועים, לא בצד נקה. יש לך את זה בדוק, אחי. זה בגלל שזה גם פינתי, קצת מתחיל. כן, בדוק. פינה שורטת, זה כזה... אם אתם תשימו לב, זה כזה אלכסון, מין קפיצה אלכסונית. יס! ומהסיבוב אני יורד למטה, ולמטה תחכה לי הרצועה הסגורה ואני אעשה פיזיה. נייס! זו הסיבה היחידה שזה מצליח. הייתי מה שם את החול הזה. קצת חול, ואז אני יכול. הקימו פה סטאפ, כמו שאתם רואים, כן, עובד קשה לבנות לנו פה מסך. שלא תגידו שגם בפעם אנחנו לא מארגנים ומסדרים דברים. פה הולך להיות הקרנה, עכשיו אני מדק את אלה שיהיה מגניב יותר, נראה איך זה ייראה בהמשך. Meanwhile, אני חייב לנחות את זה, תרגיל האחרון, הסליין האחרון שלי. פאק איט! So hard to push! Nice.
והאירוע מתחיל לו, די.ג'יי בתוך הוון, כולם תופסים מקומות, קצת פיזמנט מגזין, וצוות השופטים שלנו, אני שם, קוזמו ומתיאס, מרימים את האווירה, ואנחנו יכולים להתחיל. ובכניסה דרמטית, אריה נכנס לבטל הראשון של התחרות. הוא יהיה נגד מייקל. הנה מייקל מגיע אלינו. מייקל הוא מקומי סלובקי, לחיצת ידיים ספורטיבית, ואנחנו מתחילים, כל אחד מקרין את הסרטון שלו. הליין הראשון של אריאל, פארגיינר בלנס, רוורס ספין, רוורס, גלגלון, מאסטר סקוט לקורט, אריאל הפציץ שמה. עכשיו כל אחד צריך להצביע עם המקל, בהתאם לצבע שהוא רוצה שיעלה. ואריאל הוא מנצח, הוא עולה לראונד הבא. והבטל הבא מתחיל לו, הישר מחולון, רוני נגד אידו. כל אחד צריך לבחור את המספר של הליין שהוא רוצה להציג לקהל. ליין פרקור קלאסי של אידו. נגד הליין של רוני. רוני לא ויתר שם, הוא בא כדי להפציץ עד הסוף. וכמו שאתם יכולים לשמוע, הקהל אהב את משהו רע. וההצבעות של הקהל, הרוב כחול, נקודה אחת לרוני, ותורם של השופטים, ואני קצת התקשיתי עם הבחירה, ואחרי שקצת דחפו אותי, בחרתי בכחול. רוני הוא המנצח ועולה לראונד הבא, ועוד ראונד ישראלי, יש לנו הפעם את אריק נגד סאגי. זה הולך להיות מותח. בכל זאת אריק הגיע פצוע, בואו נראה מה מכיל לנו. כל אחד בוחר את הליין שלו. הוא הראונד של סאגי היה מטורף, תראו איזה ליין הוא הכיל להם פה. ואיזה בנגר לסוף של הליין, לא הרבה אנשים יכולים לעשות את זה. והראונד של אריק, על כפול 2 במהירות, ולמרות הפציעה הוא לא ויתר לעצמו, ונע לצ'אלנג' והכין את הליין שלו, שהמשיך בעצם עד הרגע הזה. רייסר אמיתי, לא מוותר על אף אתגר. אריק נגע בלבבות של כולנו שם. וההצבעות, כמובן שהרוב ילך לסאגי. והיה קהל, והפעם תורם של השופטים. זה עדיין קשה לבחור. למה הם שמים אותנו ביחד? סאגי הוא המנצח. איך תמיד שמים אותנו הישראלים אחד נגד השני? אני צריך לברר מה קורה פה בסלובקיה. וואו, הסוף שבאתי עם הזה, זה היה איזה טוב. מבחינתי ניצחתי. המלך, אחי, זה היה כל כך יפה. אני גם לא ראיתי את הליין עד עכשיו, זה הפעם ראשונה, זה היה אחד המגניבים. אני צילמתי את הליין שלו. כן, הוא צילם, זה ואנחנו עוברים לשלב הבא בטורניר, אריאל נגד סוזנה המקומית. כל אחד מראה את הליין שלו. סוזנה הפציצה ועשתה ושמרה שם על פלואו יפה בליין. גם הבנות מפציצות, ויש לנו עכשיו את הליין של אריאל, סופר טכני, תרגילים קשים וברמה ממש גבוהה. בנגר אחרי בנגר בלי עצירה. כל כך שונה מהליין של סוזנה. איך אפשר לשפוט דברים כאלה בכלל? פה קראנו משהו מאוד מעניין. הקהל צפה והחליט להצביע לסוזנה. לעומת זאת השופטים הצביעו לאריאל, ויש לנו הפעם תיקו ראשון בתחרות. ועכשיו כל אחד צריך להראות תרגיל בודד, טריק שוט. בואו נראה איזה תרגיל כל אחד יבחר, והפעם ההצבעות ילכו לפי התרגיל. או גאפ גדול לתוך סלטה קדימה. ואריאל אין טאץ' קורק. טוויסט, ממש קשה להסביר את התרגילים האלה. ועכשיו יש לנו עוד פעם הצבעה. הקהל הצביע לאדום לסוזנה. וגם בשופטים יצא לסוזנה. סוזנה מנצחת את אריאל ועולה לשלב הבא. אריאל הודח. ועכשיו יש לנו את סאגי נגד מרק. מרק עושה את הליין הראשון שלו. ומרק הוא ברמה גבוהה, הוא מגיע מצ'כיה והוא ממש מפציץ. הוא גם אחד המתמודדים הכי צעירים בטורניר שלנו. והליין של סגי, קונג פרונט בלנס, רוורס ספין, 540, עולה בקונג, אל החומה לברגנר בלנס, יורד למטה, 360 רול מעל גאפ עצום, כמה הפצצות ועוד פרונט פליפ ככה לקינוח בסוף. וואו, איך מצביעים ומחליטים על דברים כאלה, זה מטורף. אוקיי, יש לנו את הקהל בחר כחול,
השופטים בחרו 2 כחול, סאגי מנצח ועולה לשלב הבא, ומרק מודח. הישראלים ממשיכים. מה אומר סגי? זה היה מטורף. זה באמת היה צמוד, זה היה קשוח. כן, הרגשה טובה לעמוד שם. נכון? ואנחנו ממשיכים, הראונד השני של רוני, רוני נגד טימו. זה הולך להיות קרב מותח. מספר 3 נגד מספר 1, טימו מתחיל, דאבל בורג לתוך ליין ממש מורכב שמסתיים בעוד דאבל בורג. והוא ממשיך. כמה הפצצות של טימו. זה באטל קשוח. רוני בסלטה אחורה פרי, לבורג אחורה, ממשיך את הליין, לא עוצר לרגע. וגם הוא מסיים בדאבל בורג. איזה קרב צמוד, קרב הדאבלים. בואו נראה מה היו ההצבעות. והקהל הוא הראשון. והצבעת השופטים. 2 נקודות לכחול, רוני מנצח ועולה לשלב הבא, הישראלים ממשיכים להפציץ ולהישאר על הטורניר. זה היה חתיכת קרב צמוד. איך אתה מרגיש? דאב נגד דאב, ווואלה, אני מבסוט. וואו, אחי. מה, זה שוב אני נגד מישהו? אני מה זה מקווה שלא, כי שני הישראלים היו אחד אחרי השני, אז יש מצב ששניהם עולים שלב, ואז אם עוד פעם תהיו אחד מול השני, אני לא יודע איך אני אמשיך בתפקיד שלי, אני אצטרך להתפטר. 2 minutes later. משהו הזוי, מה קרה פה? אני נגד רוני עכשיו, ולא בגמר. כאילו, אנחנו שלב אחד לפני הגמר, אני עברתי את אריק בשלב הראשון, ניצחתי עוד מישהו בשלב השני. אני ניצחתי את עידו, ניצחתי עוד מישהו, שגם עשה זאת דבר. אומרת, עד עכשיו היה פעמיים שהיה ישראלי נגד ישראלי. כן, ועכשיו פעם שלישית לידה. אני הוא בגמר. אוי לא, הנה זה מגיע, חצי גמר הישראלי, רוני נגד סאגי. זה הולך להיות מותח, זה יכול להיות הגמר, בסוף זה החצי גמר. מה הם בוחרים? הנה הליין של סאגי. סאגי מפציץ. ובוא נראה את הליין של רוני. ספוטים שונים, בנייה אחרת לגמרי, כל הליין שונה לגמרי מאחד מהשני. איך אפשר להחליט על דבר כזה? שפיטה כל כך קשה. והצבעת הקהל. כחול מקבל נקודה, נקודה לרוני. והשופטים. אדום הוא הרוב, יש לנו פה טקו נוסף, זאת אומרת כל אחד יצטרך לבחור תרגיל אחד. אשכרה יש לנו שוויון. מי יהיה המנצח שלנו? מי יעלה לגמר? סאגי מתחיל בקון גיינר שיוצא ממני ומאריק. בום! אחד מיוחד. תרגיל משולב. ורוני בבק פרי לבורג אחורה. מה שראינו בליין הקודם שלו, זו בחירה קשה. הקהל. אדום. והשופטים, בואו נראה מה יקרה לנו הפעם. כחול, יש לנו טקו נוסף. זה הולך להיות מאתגר נורא. בואו נראה מה התרגיל הבא שהם יבחרו. הם חייבים לבחור תרגיל אחר שהם עדיין לא בחרו. שני בחרו את מספר 2. סאגי. זה סופרמן מעל כולם בתחנת אוטובוס. ורוני. הוא קומבו של פריסבי לדאבל אריאל טוויסט. רוני משחק מלוכלך. והקהל בוחר בכחול לרוני נקודה. והשופטים. עוד נקודה כחולה. 2-0 לרוני, אחרי 2 שוברי שוויון. רוני הוא המנצח ועולה לגמר שלנו. איזה באטל קשוח. זה מלחיץ. תגובות. זה הרגיש שזה לא נגמר. כל פעם אני נגדו עוד פעם. זה היה גמר, ורוני עכשיו הולך להיות מקום ראשון בוודאות. אני בטוח גם. יאללה רוני, let's go, נייס. סך הכל חוויה פסיכית, שמח שהגעתי עד לפה. אני באמת לא מצליח להסכים עם זה. צריך פה ריאקשן למה שקרה פה, יש פה שוויון. אני לי מילים פשוט, זו סיטואציה כל כך קשה בחיים שלי. כששמים את שניכם ביחד זה כאילו, למה עושים את זה כל הזמן?
גם בשלב הראשון פעמיים, ועכשיו עוד בפאקינג חצי גמר. זה אמור להיות הגמר שניכם, לדעתי. אני קיוויתי, אבל זה לא קרה. אבל לא היה פה איזה דיל ששניכם שמים אותו טריק או משהו במדרגות? רוני רצה לנצח, אני דפק לך את ה... נצח אבל הכבוד עליך ברגע. רוני רוצה את הפרס. לרוני מגיע. אני לא זוכר איזה דיר היה בכלל. אתה אמרת לי משהו ואמרתי לך, אני שתשים מה שאני רוצה. כן. כי אני רוצה לנצח. והגמר הגדול, רוני נגד דניס. דניס הוא מסלובקיה, רוני הישראלי. זה הולך להיות גמר מותח, והפעם אחרי שהם השתמשו בכל הליינים שלהם, הם יכולים לבחור כל ליין בעצם. זה יכול להיות כל אחד במספר 1, 2 או 3, כל מה שהם השתמשו בו. רוני בוחר בליין עם הבקפרי לפול, הליין המפציץ. עם הדאבל קורקיטו בסוף, רוני לא פרייר. והליין של דניס היה סופר מיוחד, אחד הליינים הכי יצירתיים שנכנס בפרקור לתוך ון, ממשיך את הליין שלו, יוצא מהוון, זורם עד הסוף. זה היה אחד מיוחד ולא צפוי, בדיוק באווירת האירוע. הקהל מצביע. יש לנו פה אדום, נקודה לרוני. והשופטים, אדום. רוני מנצח קל עם 2 נקודות. רוני הוא המנצח בפורמט התחרות. והנה הוא חוגג בקורט, כמו בוס אמיתי. רוני מקבל שקית אשפה מתנה עם זבל סופר איכותי וכמה מותגי פרקור מיוחדים. בכל זאת מגיע להם כל ההפצצות. ויש לנו גם מנצחת, הבחורה שהגיעה הכי רחוק בעצם בטורניר עצמו, סוזנה. לאחר שניצחה את אריאל ברבע גמר, הגיעה הכי רחוק וזוכה גם היא בשקית זבל מתנה עם כל מיני מותגי פרקור, אתם יודעים איך זה. ומפה אנחנו ממשיכים לתוך האפטר פארטי וחגיגות. מקווים שנהנתם. עד פה היה התרגום שלי לתחרות והפרשנות. תהנו מהאווירה. And huge thanks to Fizmind and Bastian for having us and for such a great event. Let's party? Business, yo, motherfucker. Woo! We're standing on business, we're standing on business. I got the clip and I play it again. I got the clip and I play it again. I got the clip and I play it again! Later. let's go. תקשיב, זה באמת ליין ברמה אחד חייתית. המשוגעים, רוני. אז כמו שאתם רואים, אנחנו כבר באיזה 1-2 בלילה אחרי כל המסיבות, אחרי כל הטירוף שהיה וכל התחרות. רוני פה ניצח את המקום הראשון של רוני, התחרות עצמה. רוני, רוני, רוני. רוני הביא את הגאווה הישראלית וניצח בתחרות בשביל כולנו. ובאמת, כמו שראיתם, הגיע לו מאוד ועשה עבודה קשה. איך זה מרגיש לך, רוני? וואלה, עבודה קשה משתלמת. איזה מטורף היה, תקשיבו, הפצצתם ממש, מה זה כיף. עכשיו מותר ללכת לישון, יאי. השעה 2 בלילה, וזה מה שקורה מסביב. סגי, מה עשית פה ב2 בלילה רגע באולם? רגע, התאמנו פה קצת. אני, רוני ואריאל עשינו EW גיינר, שמי שלא יודע, מהשיפוע שם, הכחול, ריצה לצעדים על הקיר, לגיינר. ממש שם. ונחתנו כמו מושלם, כאילו, גם אני, גם רוני, גם זהו, צילמת קצת מזה? צילמנו. Let's fucking go. צילם. Yeah! That's my boy. We filmed. צילמנו, it's like we filmed. כמו שאתם רואים, הווייפים פה מדהימים, פשוט אין מילים להסביר לי. כל האירוע הזה לקח ממני את כל המילים, וזהו, סגי ברח לנו איפשהו שם. מה הולך כאן? למה כזה חשוב פה? השעה היא 2:30 בלילה, ואנחנו הולכים לישון פה באולם הפסיכי הזה, ומחר פה שיט נפלתי.
tomorrow. Hello, how are you? I am under the water. אז הפעם הוולוג יהיה ממקום אחר. תראו את זה. אז אחרי אתמול מגיעים לנקודה הסופית עכשיו. כמו שאתם רואים, קצת קפיצות למים. Some money where you're not first, but some of the crowd is. Better put your hands up, we didn't set a line to. See us in the papers, we don't look like common. But this is a no-brainer, we already run it. I'ma take my time with it, show you what you got with it. בוקר טוב, יפה, זונות. רוני טובה שם. זה לא רוני. Make the boys go crazy.